את גל ונדב פגשנו בפעם הראשונה לפני כ-10 חודשים, ממש רגע לפני ההגרלה הגדולה הראשונה. לא מחפשים בית להשקעה, מחפשים בית לעבור לגור בו, מחפשים בית לגדל את הילדים שהגיעו בעתיד, מחפשים בית לגדל את הכלב החמוד שלנו. זוג צעיר שגר אצל ההורים וחוסך כדי לקנות דירה. מאז המשפחה התרחבה, מאי הקטנה כבר חגיגה חודשיים, והם עדיין מתמודדים עם 10 המכות של מחיר למשתכן. יצאנו למחיר למשתכן לפני שנתיים, יותר אפילו משנתיים, ומאז לא היה יותר מדי. זכינו ברעננה, אבל ראינו שהדירות שם שנשארו הם 2 מיליון ומעלה, אז בעצם היינו צריכים לוותר על הזכייה. לפני כמה שבועות קיבלו בשורה משמחת. הם זכו שוב במחיר למשתכן, הפעם באור יהודה. אלא שבדיקה מהירה העלתה שבפרויקט שבו זכו, כ-40% ממאות הדירות המוגרלות הן בנות 6 חדרים, ומחירן מגיע לכ-2 מיליון שקלים. לזוג צעיר שאין לו דירה, שזו דירה הראשונה שלו, אין לו את הסיכוי לקנות את הדירה. זה מפספס את כל הפואנטה של המחיר למשתכן. זה רק מעיד לי כמה התוכנית הזאת היא פשוט כישלון מבחינתי. הדירות הקטנות יותר מתוכננות בצורה בעייתית, עם כיוון אוויר אחד וללא חלונות במטבחים ובחדרי הרחצה. אני לאט לאט כבר מבינה שזה פשוט בדיחה, צחקו עלינו פרצוף. ברור שכאשר יש דירות שכרגע מגיעות לכלל סיום בנייה ושיווק, שנולדו בטרם התוכנית, דירות גדולות של 6 או 5 חדרים, הרי שהן אינן מתאימות לקהל היעד של מחיר למשתכן. בעיות דומות בדירות מחיר למשתכן התגלו בערים נוספות, ביבנה ובהרצליה למשל. ובכלל, התוכנית לא חפה מכשלים. דירות כלואות, דירות גדולות ויקרות, מדוח בנק ישראל עולה שרבע מהזוכים ביטלו את זכייתם. בשבוע שעבר, נגידת הבנק קיבלה תזכורת, מה קורה למי שמעז למתוח ביקורת על תוכנית הדגל של שר האוצר. יש פה פערים בתפיסות העולם. זה לא אישי קצת גם? לא, כשאני נכנסתי לתפקיד, היא אמרה לי, אם אתה לא תעלה מיסים, לא תצליח להכנס את התקציב ולא יהיו הכנסות. לא רק שלא העליתי מיסים, הורדתי מיסים. פעם אחת אפשר לטעות, פעם שנייה אפשר לטעות, פעם שלישית, אני לא חייב לקבל עצות מגוף שטועה כל הזמן. יש לי איזו תחושה שמי שכתב את התגובה לא ממש קרא את הדוח לפרטיו, יכול להיות שהוא הגיב גם לככה כותרות פה ושם. אני בטוחה שמי שיקרא את הדוח בצורה מעמיקה יחשוב קצת אחרת. בעיריית אור יהודה טוענים שתמהיל הדירות הנוכחי של הפרויקט יוצר מגוון איכותי של דירות, תוך שמירה הדוקה על צפיפות נמוכה. את גל, נדב ומאי, ההתגוששות הזאת לא מאוד מרגשת. הם רוצים דירה, ובקצב הזה יאלצו לוותר על מחיר למשתכן. כשהתחלתי את התהליך במחיר למשתכן, אני חשבתי שכשאני אצטרך להביא ילד לעולם, זה כבר יהיה עם בית. אני די ויתרתי. לא תהיה לנו ברירה. אנחנו נצטרך לחזור לשוק הפתוח ולנסות להצליח שם לרכוש דירה. כי במחיר המשתכן זה כבר נראה כמעט בלתי אפשרי.